אבא שלי, זכרו לברכה, היה בבית חולים, והיה מימי האחרון, אני, שלו. ספר לי, אמר לי, אני אגיד לך חסות, אבא, אל תגיד לך פחד, אני יהודי. זה בני ובנך, יהיה אסון. אז איך נודע לך שאתה יהודי? אני ידע לי מהסבא של סבא שלי. היו מסבלים בבית כל הזמן, בסתר. סבא כאן יעמל. כאן ורצינה כיף נעמל למדייק ואחד למוחד, במרוד למוחד, בסרפי אישי. כולנו נרבות, אה? יש לא מעט פלסטינים המודעים למוצאם היהודי, אך רק מעטים יסכימו להיחשף ולהזדהות. ההנחה המקובלת היא שאחרי חורבן בית שני ותבוסת בר כוכבה, התרוקנה ארץ ישראל מתושביה היהודים. כאשר אימפריה תופסת את השלטון בארץ, היא מגלה את האליטה ומשאירה את עם הארץ. וזה מה שקרה גם אחרי בית ראשון, חורבן בית ראשון, וגם אחרי חורבן בית שני. בחיפוש אחר צאצאי עשרת השבטים הנעלמים בהודו ובאפגניסטן, שכחנו אולי להציץ לחצר האחורית שלנו. מתברר שחלק ניכר, כנראה, מערביי ארץ ישראל, הם בעצם צאצאים של אנוסים יהודים, שהוסלמו בכוח ובלחץ במהלך הדורות. יש מחקרים שמצביעים על כך ש-85% מהאוכלוסייה הזאת הוא מזרע ישראל. יש כאלה שטוענים פחות. בספר שפרסמו דוד בן גוריון ויצחק בן צבי, כבר בראשית המאה ה-20, הם כותבים: אם נבוא ונחקור את מוצאם ומקור מחצבתם של הפלחים, אין כל ספק שבעורקיהם יזרום הרבה דם יהודי. בן גוריון, בהתלהמות מסוימת, אמר, הרבה דם יהודי זורם בהם, בעיקרים הללו. אלו כל כך אהבו את הארץ שהיו מוכנים לוותר על הדת. אבל רק בגלל שהיה להם סדר עדיפות הארץ או הדת, עדיפו את הארץ. באזור דרום הר חברון מודעים כמחצית מן הפלסטינים למוצאם היהודי. בעבר הם גם דיברו על כך בגלוי. צבי מסיני, מחלוצי ההייטק הישראלי, משקיע את רוב זמנו והונו במה שהוא רואה כמשימת חייו. שלום, מה שלומכם? להפיץ את בשורת יהדותם של הפלסטינים. שתדעו מי עובר פה שאתם בודקים אותו. אהלן. מישהו מבין עברית? כן. רוצים לתת לכם לקרוא, שתדעו מי הרוב שלכם. מי זה? זה תנועת השלום? כן, כן, כן. כן, שלום להיות ביחד, עם אחד. אותה ארץ? כן, כן. אז הנה, אתה עובר מול... אנחנו בשביל להפסיק את זה. בשביל זה, אנחנו רוצים להפסיק את זה. אני אמרתי לך, זה לא יעזור. אנחנו נחיה ונראה. בחיפושיו העקשניים, אחר רסיסי מידע, מגיע צבי מסיני למקומות הנידחים ביותר בשטחי הרשות הפלסטינית. הוא הצליח למצוא שורשים יהודיים גם אצל הבדואים, בני שבט הסווארקה המפוזרים בין מדבר סיני לערבות מואב. כמה אנשים יש בשבט? בשבט יש הרבה. 3,000, 4,000. דבר עדש. למשל, אני שבת, אנחנו לא היום מדליקים אש. אמא שלי וסבתא שלי, אני זוכר, זה ילד, יעני. היו, יש להם מקווה מיוחד. זה לא הזוי כל המשימה הזאת שלקחת על עצמך? בוודאי שזה נראה הזוי, כי זה מהפך מאוד גדול להגיד לאנשים שהאויבים הכי גדולים שלהם, למעשה הם אחים. אז אין ברירה, את ההזוי הזה חייבים לעשות, כמו שבזמנו גם הציונות בתחילת דרכה הייתה הזויה. זה היה הזוי, אילו זה לא היה כל כך אמיתי. במעבדות בית הספר לרפואה בבית החולים הדסה,
נערך מחקר גנטי בינלאומי בראשות הפרופסור אריאלה אופנהיים מהאוניברסיטה העברית. התוצאות היו מפתיעות. אנחנו מצאנו שלמרות שהיהודים היו מפוזרים בכל העולם במשך כ-2,000 שנה, הם בכל אופן שמרו על ההמשכיות הגנטית שלהם כל הזמן הזה, והפתיע אותנו עוד משהו, הפתיע אותנו גם הקרבה הגדולה הזאת לתושבי הארץ הערבים, לפלסטינאים. המחקר בהשתתפות פרופסור מרינה פיירמן ודוקטור דבורה פילון מוכיח שהפלסטינים והיהודים מוצאם מהקורדים של ארם נהריים, מכורתו של אברהם אבינו. ובאופן אירוני משהו, מתברר שיהודי אשכנז קרובים יותר גנטית לפלסטינים מיהודי המזרח. זה נכון. זאת אומרת, אותם הקרומוזומים יכולים להופיע אצל יהודים אשכנזים ואצל פלסטינים. ואם לא די בכך, מסתבר שישנם גם פלסטינים הנושאים את גן הכהנים. מעניין שהקרומוזום הזה שאנחנו רואים אותו פה באמצע, הוא הקרומוזום שנקרא הקרומוזום של הכהנים. אבל אנחנו רואים פה שגם אצל ערבים אנחנו מוצאים את הקרומוזום הזה. כלומר, יש פלסטינאים שהם בעצם כהנים. גנטית. ממזרח לחברון, בעיירה בדואית ללא שם, ישנן סקנות משבט הסווארקה שעדיין זוכרות מנהגים בעלי אופי יהודי. חביבי, ממנוע תסוויר. לא, לא. ממנוע. לא, לא. אסחייח. نور عند الله نعم هو خلقنا ورزقنا وحب صدق نعم כיעל לעם נבחר, הן זוכרות הדלקת נרות בערב שבת, מנהג הדומה להפרשת חלה, ועד היום מקפידים בני הסווארקה על ברית מילה אחרי היום השביעי, שלא כמקובל אצל המוסלמים. בנצבו שבוע. בעד לסבוע? כל ודת נטבח, יום נטחר, בנצבו פרח. او دغريت او خايل بتلعب او هجن بتلعب او ساعه انا صحيح ما او دغريت وانا بقول يعني فيش عادي عندكم مثلا لما بيموت الواحد انه لجام التكس الخليصه يعني بدوت لسبب معلوم اولى فيه بس هذه نفس اذا هي بدها شو لو بدوش بعدين ببقى هذا هو بس في الاخر هو اللي اول واحد يجي معلوم ما واحد بيفوت عليها غير ابوه القبور ما بيت تولع فيها الشمع ضو لن ولع نهارا الخليج والجمع بس المقبرة بعيدة كمان؟ نعم المقبرة السلام عليكم أهلين شو المقبرة؟ شو بدك في المقبرة يا زلمة؟ كيف حالكم؟ بدي نشوف من وين الإخوان؟ أنت تعرف على الشمعات اللي بيولعوا هناك في القبور؟ في القبر هذا عبيان اسمه عبيان فيه بحطوا له شمعة وبولعوه طيب يلا شكرا اهلين مع السلامه ودي غير يهودي اوكي عمرو اللي يهودي عزيزي يهودي وغلا لازمك وين عمش بشطخي شبت التعمرا بيت قبرات مسلمي عتيق يتخن شنكبروا فوق جم يهودين انوسين بخمام من القبرين يشكوخ كتان ومفويخ עדות למנהג היהודי של הדלקת נרות נשמה. וזה אפשר לחשת עם המקום הקטן הזה. אז הקבר הזה זה דוגמה אחת, ובדיוק באותו מקום, בקבר יותר גדול ומבודר. אנחנו יודעים למשל שעד לפני כנראה 200 שנה, הכפר סכנין היה כפר יהודי, היה לו בית כנסת פעיל. וגם אז קרה תהליך של איסלום של הכפר הזה, תחת הלחץ השלטונות הטורקיים, והיום הכפר מזדהה ככפר ערבי, למרות שבני הכפר יודעים שהם במוצא יהודי. מדרום לחברון בעיירה יטה, ישנם פלסטינים שרוצים לשוב לחיק היהדות. כמחצית מתושבי יטה הם מחמולת המחמרה שפירושה עושה היין רחמנא ליצלן. היין הוא בתכלית האיסור באסלאם. יש ביטה חמולות גדולות שההתאסלמות שלהם היא מאוחרת. היא לכך נשארו יותר מנהגים, נשאר יותר ידע, נשארו יותר חפצים עדיין מהיהדות, ויש הרבה סיפורים גם כן. הם אחר כך הם מטשטשים את כל התמונות. רק בחוץ אתה מגן דוד, אתה מגן דוד בחוץ. לא, נחכה שלא... מגן דוד, אני כבר צילמתי לכם. בטלפון, כי שם קשה להגיע. כן, אז מה בטלפון?
בטלפון האלה זה תמונות שהיו עושים אותם את הזקנים, כאילו סמל של מגן דוד, אבל הם מסתרים את זה, הם קוראים סמל צורות אחרות שלא יזהו את זה. זה מגן דוד ששברו אותו למחומש? זה שעשו אותו מחומש. איפה צילמת את זה? ביתר. 90% מהכפר הם במקור יהודים. מדובר פה על 60 או 70 אלף אדם בכפר. מה שידוע לכל הכפר שם החמרה, אם במקור יהודי, וידוע לכל הכפר. בתוך הבית מזוזה מוסתרת מתחת לכוננית. והתפילין בתוך גרביים בארון. זה בדחה לבית. כל אחד מעבל לשני, אני ארבת כלמה, ואני ארבת כלמה, כל אחד בעת הסר. صعب جدا الواحد ينسى دينه من سعادات وتقاليد وكل شيء وتخيل شيخ حكتان ولده شو يهودي يهودي لا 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 ميرو متنخل يوصي دوفن بعبور شخنا وفلسطين ودوبر عربيت شطفت اهوب ومكوبال على كولان حتى له اكفا كوزيبا شيمون بشيمون نولد بكبا مكوزيبا ومش نشعر خراب كان زين زايد محمد عبد العزيز عواد محمد سليمان كوازبا ثمانية انا عارف مش جدودي ميرو רואה בבני הכפר קוזיבה את צאצאיו של בר כוכבא. בר כוכבא זה שם שנתנו לו אחר כך. طيب. אבל השם שלו האמיתי זה בן קוזיבה. ابن קוזיבה. כן, כן. ابن קוזיבה. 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 وين مولد وين انت؟ مولد صغير. مولد صغير. الحين بتعرف مثلا جدك منين اجا؟ لا والله لا جدي بس بقول جد الكواز كان يهودي واسلم سمعتم صار لنا جيد على العربيين انهم يكثر يهودي من افلا شموره يقول ليوت مبخنه جينيتيت كان مبخنه اشكافه علماء جام كان كان وانت بنيت على الربانوت لجيور لا انا لا اتغير بدهم كل اني يهودي اخ انت رسني اتغير انا لا اقول اتغير انا اقول اعذر بتشوبه זה ברור שכולנו בני משפחה אחת, אבל לצערי הרב, גם במשפחות רואים סכסוכים. זה לא נדיר, שגם אחים רבים ביניהם. אז אני לא חושבת שזה מה שיביא את הגאולה, לצערי הרב. הלוואי וזה היה מביא את הגאולה. במדינה שבה החדשות מתיישנות במהירות, ואירועים אלימים מתחלפים בקצב מסחרר, טבעי שהלב נאטם. את מי זה בכלל מעניין עם מחמוד ממוצא יהודי? וכמה מכספך השקעת עד כבר בתענוג הזה? אני מניח שסדר גודל של 500,000 שקל. אך צבי מסיני נחוש שלא לוותר. גם אם תקראו לו דון קישוט, הוא ימשיך וימשיך. כי את ההזוי הזה מישהו חייב לעשות. כי גם הציונות בתחילת דרכה הייתה הזויה. יאללה, אינשאללה, בתחילוה. שכה. אינשאללה.